לילדים הם מוכרים כהופה היי, אבל למתבגרים הם מוכרים כמו צועני. יש להם אלבום חדש, יגאל בשן, עוזי חיטמן, יונתן מילר, הפסקת חשמל. הפסקת חשמל, הרמזורים עצרו את התנועה. הפסקת חשמל, אני תקוע כבר כמעט שעה. הבטחתי לך ערב רומנטי עם יין, עם גבינות ועם כינור. היו לי פרפרים ולא ישנתי, ואני בין אלנבי לטרומפלדור. הפסקת חשמל, הפסקת חשמל, הרמזורים שימו לי תוכניות. הפסקת חשמל, אני תקוע בין מכוניות. הבטחתי לך ערב של חופש, נרות ותקליטים של אווירה. אני נשבע לך שבסוף החודש אני לא משלם את האגרה. הפסקת חשמל. שלחץ על הכפתור וסגר לי את חזר, החשמל חזר. נו, מה נשמע? היה קשה למצוא את הדרך קצת. זה עולה הרבה, הפנסים? כמה זה על הרגל? עם חשבונית או בלי חשבונית. אתה עכשיו בא לבית, נכון? אי, סליחה. כן. תראו, ההצלחה שלכם לילדים היא כל כך גדולה. דן אוטבור, דרך אגב? הנה הוא, תכירו. אה? אפשר לדבר חופשי? דבר חופשי. שאני רציתי לדבר עליכם בתור ילדים, ולמעשה זה מה שהכנו. קדימה, הם ידברו על אבא שלהם. כל אחד, אבא שלו ואמא שלו. טוב, אני אתחיל עם האבא שלי. יש לי הורים... מי היה אבא שלך? ישנו. אני אבא לך. בלעל, אבא עשוי. כל בן טוב. יש לי הורים נהדרים נפלאים. מנחלה. נחלת יהודה, מושבה קטנה ליד ראשון לציון. אבל הסיפורים מתרכזים באבא. תלמיד חכם בתורה, יפה נפש. אבל האהבה הגדולה שלי היא דווקא לנאיביות היפה שלו. הוא מייצר המון סיפורים מאוד מצחיקים, בלי לדעת אפילו. הוא שקשורים במקצוע או שלא קשורים במקצוע. לדוגמה, הוא יצא לפנסיה לפני כמה שנים, בכדי להעסיק את עצמו. הוא היה הולך לקיוסק ליד המושבה, התחיל למלות לוטו וטוטו, לשרוף כמה שעות במשך היום. אני הייתי בודק לו את הלוטו ואת הטוטו אחרי 4 חודשים. יום אחד הוא בא ואומר לי, יגאל, עשיתי טוטו השבוע, משהו בלתי רגיל. אמרתי לו, אין ליגה אבל.
הוא אמר לי, יש ליגה אוסטרלית. אמרתי לו, מה אתה מבין בליגה אוסטרלית? לקח אותי צידה ואמר לי, איגל, תגיד, אם אני זוכה, אני מקבל את הכסף באוסטרליה? שפעם הוא בא להופעה שלי בענייני אומה בירושלים. הוא יליד הארץ? כן. באיזה מקום? נחלת יהודה. הוא עצמו גם כן נולד? כן. סבא שלי היה אחד מהמייסדים של המושבה. פעם הוא בא להופעה שלי בענייני אומה בירושלים. הוא בא אליי מאחורי הקלעים ואמר לי, איגל, אני יכול לנסוע איתך הביתה אחרי ההופעה? אמרתי לו, בהחלט. רק תעמוד בצד של הבמה, איך שנגמור את הקטע שלי, אני מהר הביתה. הוא עמד בצד, אני נשארתי את ארבע שירים, עליתי לאדרן, אמרתי לקהל, אני רוצה את השיר הבא להקדיש לאבא שלי, יושב הערב, הוא נמצא בקהל היום. מישהו מהקהל צעק, איפה הוא יושב? אמרתי, אבא, בוא תגיד שלום. הוא נכנס כמו חייל בריטי, עשה ככה חצי שעה לבמה לקהל, לא רצה לרדת, מצא חן בעיניו. נסענו הביתה, כשירדנו בקסטל, ישב בשקט מאחורה ככה ואמר לי פתאום, יגאל, תראו, הייתי צריך לבוא עם הכובע השני. הוא גם רוצה להראות לי שהוא מורה בבן זמר. אז הוא בא אליי לפני כמה זמן ואמר לי, תגיד לי, מה שמעתי, זכיתם להקת פיקוד השנה? בלבל לו. הסיפורים של עוזי הם על האימא שלו. האימא, או... זאת אומרת, אם אני הייתי... עם כל המעריצות, היו כמו האימא שלי, כן. יש לי שאלה, רק אני פשוט רוצה להבין, זה קשור לתקליט שהם מדברים על ההורים? לא, לא, אבל אנחנו שבנו. תראה, לא יכולתי להגיד כמה זמן עבדתם על הפסקת חשמל, מתי יצא לאור הפסקת חשמל, מי כתב את השירים בהפסקת חשמל, למה הפסקת... אותן שאלות, אותן תשובות. עכשיו, הנה, דרך אגב, זה ששאלת, עזרתי כבר, עשיתי את שלי. זהו, יופי, בסדר. אבל... תודה. אז אמרתי, במקום קלוץ קשיס... אתה במקום לדבר על אבא, תדבר על אימא שלך. אמא, יפה. הנה, קישר. לא חושב, יש לי מה להוסיף על האימא. מכירים, לא? האימא שלי... לא אמרו לנו שדני יהיה בתוכנית. לא. לא אמרו לי. הוא לא בתוכנית. טוב. זאת אומרת, אם כל המעריצים או המעריצות היו 10% ואימא שלי, אז אני לא צריך לעבוד כל החיים. זאת אומרת, פשוט הערצה עד אין קץ. זה מתחיל ממעקב אחרי שירים שלי ברדיו. זאת אומרת, אני מבחינת אקום, איגוד קומפוזיטורים ומולים, הדיווח אני מכוסה. אם זה מתבטא בטלפון ב6:30 בבוקר, אני חצי מנומנם. הלכתי ב4 לפני כן לישון, והמילה הראשונה זה, שמעת? אני שואל, מה שמעת? מלחמת העולם השלישית. היה אדון עולם, לפני 10 דקות ברדיו, 6:30 בבוקר. או, זה להיכנס לאיטליז. מה, אמא שלך פולניה? נו, איך אתה חושב? איך זה נראה? האיטליז, האיטליז. כן, איטליז, היא נכנסת לאיטליז, או לכל חנות חדשה שהיא נכנסת, ושאלה ראשונה, את מי אני מזכירה לך? אמא. טוב, אצל אבא שלי זה, הוא נכנס לחנות ואומר לבעל החנות, תגיד, כמה עולה הטלפון הזה? או הפנס. הוא אומר לו, 100 שקל. הוא אומר, הבן שלי היה פה, זה היה בטח חצי מחיר. הוא אומר, מי זה הבן שלך? הוא תוך שנייה צריך, חייב שידעו הרי. או פה... או כל חתונה, הוא ניגש לתזמורת, לזמר. כן, לפני שהאירוע מתחיל בכלל. אני חושב את הפרומו הכי טוב לתוכנית הזאת עושה אמא שלי. מה זה פרום? תסביר לקהל. פרומו של יחסי ציבור מוקדמים לתוכנית. זאת אומרת, לדעתי ברמת גן כולם רואים הערב את התוכנית. רמת גן. היא עשתה קש בדלת. כן, אני הולך לארוחת צהריים להוריי, וכבר דיסקסתי הכל עם הוריי. היא תצלצל ככה, לפני ההצגה. לא, זה לא צלצול. לא, היא תצלצל, תגיד. אתם תראו, עכשיו אתם רואים, אחר כך תצלצל, ראיתם? ראיתם. אבל אמרו לי שדן לא היה בתוכנית, אמרו לי. מה אכפת? הוא לא בתוכנית. זה לא טלפון, זה יותר חזק. גמרנו לדבר שעתיים, דיסקסתי, הכל סיפרתי לה. אני יורד למטה לאוטו, היא פותחת התריס קומה שלישית. קודם כל היא מוודא שיש עוד שכנות או שכנים שנמצאים בתריסים. ואז... אז עוזי, באיזה... איך אתה מגיע לסיבה למסיבה ביום שישי שאתם מצלמים עם רבקה? עם איזה בגד אתה נוסע? ושכולם פשוט יתוודאו לנושא. אני חייב לספר סיפור אחד על אבא שלי. אני הייתי ילד, אני לא כך זוכר, אני זוכר רק תמונות, אבל היום מספרים לי כל מיני אנשים מהמושבה. אבא שלי היה חתן התנ"ך אזור הדרום.
בעקבות התחרות הזאת והשחייה שלו, הוא הגיע לך לתרבות. אתה יתום דרך אגב? סליחה. אבא שלו חס וחלילה. לא, סליחה, לא, אני רק עברתם תכף אליך, אז חשבתי, יש יונתן מילר גם פה. יונתן, יש בעיות, אנחנו גדלנו פה בארץ, והסיפורים שלנו מאוד שורשיים, ונוגעים יותר לקהל הזה שיושב פה באולם, באולפן. בחוץ לארץ אין שורשים. בבקשה. יש לי גם הורים. כמה? וההורים של ההורים שלהם גם פולנים. אז אני בערך כזה... אבל מאיפה אתה? אני נולדתי באנגליה עם ההורים, ועברנו לניו יורק, שהייתי ילד קטן. והוא תימני. הייתי צריך להיות תימני. אני, באמת, מאז שאני באתי לארץ, אני הכי אוהב את ה... את כל הדברים מסביב התימניות, האוכל והבחורות וה... טוב, יגאל, אבא שלך היה... עכשיו שאני ביישן. אבא שלך אמרת היה חתן... אבא שלי זכה, כמו שאמרתי מקודם, תחרות חתן התנ"ך אזור הדרום, הגיע לפינאלה, תחרות הגדולה בכלל לתרבות, כשאני חושב שעמוס חכם היה בתקופה היא זכה. הוא מאוד התרגש שבוע לפני תחרות, ואימא שלי הלכה לרופא של המושבה, וביקשה איזה כדורים שירגיעו אותו, ונתנו לו ווליומים. והוא לא ידע מה זה. נתנו לו כדור ביום, וזה לא השפיע עליו. אז ביום התחרות הוא לקח 5 כדורים. הוא הגיע לתחרות, ככה מספרים לי. והוא התיישב, הוא היה השני או שלישי ברשימה, הוא התיישב ככה, הוא החזיק את העיניים בקושי, ישב, ואז אמרו לו, השופט אמר, מר יוסף בשארי, מי אמר למי הוא באיזה עניין? הוא בעצמו אמר, הבא אחריו! נו, יונתן. אם תיתן קבץ, יש איזה משהו על אימא, משהו שהיא עשתה, אמרה... יונתן חייל סדיר בהיותו לחדש, והוא עושה, יחד עם זה, הוא עושה איתנו מילואים. הוא הסדירניק היחיד שבעת ובעונה אחת עושה גם מילואים. לא רק זה, אבל יצאתי פעמיים מהטירונות לעשות מילואים. זה יפה, היה לנו עכשיו כזה אבא לילד בן 2 שיש לו גם 2 נינים, זה אותו דבר. דרך אגב, 2 האלה שהיו מגבעתיים? לא, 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 לא. בוא, שנייה. נראית לך רמת גן איתי? גם עשתה ככה כל הזמן, לא? לא, מגבעתיים. או! 1,000 שקל הייתי נותנת בשבילכם, יאללה. תודה רבה. כמו צועני. הביקורת בונה והורסת לא יוצא מכלל אם כותבים לי עליי ובשם חופש הדיבור לא שותה, לא מאשן לא משחק קלפים לא יוצא כמעט, אין לי אף אחת והחיים עפים אני חי ושלם עם עצמי לא שודד
זה כמעט אין לי אף אחד והחיים עפים חיטמן, יגאל בשן, תודה רבה, כמו צעני, בהצלחה, תודה רבה.